שלושה מטחי ירי כבוד, המשמר ידגל את נשקו. דגל, שק! קצינים ונגדים, פצדה. צד! היי! צד! היי! צד! היי! המשמר יחטיף את נשקו. אחטף, שק! המשפחה שלכם באמת, משפחת מסעודים, סיפור מופת, באמת חוליה כזאת מתקשרת, וגם המפעל שלך, אבו לוטפי, במפעל ההנצחה, שהוא אחד המפעלים הכי מרגשים וגם הכי מחברים, בנקודה הכי כואבת והכי מחזקת את עם ישראל ואת העדה הדרוזית בתוכו ואת השילוב הזה. ובאמת אני רוצה להודות לכם, תהיו חזקים כולם. וכל זמן שהבנים שנהרגו, יש חברים שלהם לנשק וחיילים שלהם, כמה הרבה חיילים היו מתחת לוטפי ועבדו איתו ולצידו ומתחתיו ופקודים שלו ומפקדים שלו, כל זמן שיש אנשים חיים שזוכרים אותו, אז הוא חי. נכון, אנחנו מחבקים אותו, אנחנו מודים לך. ואנחנו אומרים לך, אנחנו מנחים אותך, כי אתה אבא של כולם. אתה אבא של הצבא, אתה של מערכת הביטחון. ויש לנו בקשה אליך, כאחד. תעשה את המקסימום להחזיר את גלעד שליט הביתה. את המקסימום. אל תשמע ל-XYZ. זה חייל שלנו. זה אדם סובל שלוש שנים. אני לא מתאר מעצמו, גם אתה לא מתאר. מה האמא הזאת עושה? איך היא יכולה לשאול? צריך לעשות את המקסימום להחזיר אותו. ואלה שאומרים, אנחנו משחררים אנשים שלמחרת היום נחזרו אלינו, יד הצבא ארוכה וחזקה, ותביא אותו.
תזכור, עצי צ'ייק, אמר עבור נועה, עמוד נועה.